VIP סלבס. הסלבס. מה העניינים, דודי? בסדר, יקירי, הכל מצוין. אתה תופס אותי באולפן בדיוק, עובד על האלבום החדש. זה אינטנסיביות, כן. מה קורה? מה שלומך? מה, עם מי אתה עובד הפעם? טל ירדני, היחיד והאחד. והאחד והיחיד. ומה זה האלבום הבא? זה אלבום, אנחנו עובדים על סין. זה אלבום שאמור לראות אור בסין ובטיואן. וזה עם תזמורת פילהרמונית. ויצירות בעצם שהן מתקופת הברוק ועד ימינו, לפי סדר כזה... מקלאסי ועד לממש רוק. יאללה, יאללה. טוב, אתה יודע, אני צריך עכשיו לעשות את ההפרדה הזאת, כי אני ואתה חברים מאוד טובים בחיים, ביום-יום, אתה יודע. נכון. ואתה מכיר אותי, כשאני ברדיו, אז אני שואל את השאלות המעצבנות והקשות לפעמים, וזה... יאללה, תשאל מה שאתה רוצה. אז אתה לא כועס, נכון? כאילו, אני יכול לבוא ככה בכל מיני קטן. קודם כל, אני יודע שיש בארץ... קהל גדול מאוד שאוהב אותך, כי אני רואה מה קורה בהופעות. הצלחת למלא את קיסריה, והצלחת למלא מקומות מאוד גדולים בארץ. ובכל מקום בערך יודעים מי אתה, ואני חושב שבכל אירוע רשמי של המדינה או של נשיא המדינה, אתה שם. וגם שאלתי אותך בפעם הקודמת שהיית אצלי כאן אפילו באולפן, יש לי מין סוג של הרגשה שמשהו תקשורתי כאילו לא הולך איתנו באותו הזרם. אתה מבין למה אני מתכוון? לא מבינים מה קורה איתך בחוץ. אני מבין, אבל זה רק אם אתה מתייחס למה שנקרא להיטים או כאלה. אני, במהות שלי, מהאלבום הראשון בעצם, אני לא כזה של אמן של להיטי אינסטנט כאלה, שכולם שרים אותם ואחר כך, אתה יודע, עוברים ללהיט הבא. לא, אצלי זה כל הקשר שלי למוזיקה הוא מאוד מאוד עמוק, הוא מאוד פנימי. זו דרך חיים. ואני כותב את שירה שלאט לאט מי שאוהב ומי שמקשיב לאלבומים מתחבר אליהם, מגלה את המילים, מגלה את המסרים, ואני רואה את השירה כדרך חיים. אני לא רואה את זה כקריירה או כמשהו שאני צריך עכשיו, אתה יודע, להביא איזה מכה וללכת. זה בכלל לא המושגים שלי. ולכן גם אני הולך וגדל ברוך השם, בכל הופעה, ואנשים מתרגשים ונחשפים לכל מיני שירים שלי שהם אולי לא נחשפו דרך התקשורת. ואני חושב שגם היום באמת הקשר בין התקשורת לבין הצלחת האומנים בשטח הוא מקרי לחלוטין. אתה יכול לשמוע זמר כל היום ברדיו, ודווקא בהופעות פחות זה מצליח, ומישהו שלא כך מושמע, ובאים להופעות שלו והקהל אוהב אותו, ותודה להם ממלא עולמות. נכון, אני לא שמתי לב לזה, כאילו שלא ראיתי אף פעם נגיד רינגטונים שלך או דברים כאלה. אתה לא משחק במגרש הזה. זה לא מעניין אותי. מעניין אותי מוזיקה באמת. מעניין אותי, כאילו, מעניין אותי התכנים. אני לא סתם הלכתי ללמוד באקדמיה למוזיקה ולהבין ולדעת, ואני חווה מוזיקה, אתה יודע, באמת, כל החיים שלי נחווים דרך השירה ודרך המוזיקה, ואני לא רואה את זה כמשהו שאפשר לעשות איזה הרבה כסף גם, אבל בוא נאמר שזה לא המקום שמעניין אותי בבחירה המוזיקלית שלי. אני מעניין אותי להגיד מה שיש לי לומר, לשיר את מה שיש לי לשיר, ואני רוצה לשיר, ולהתחבר לאנשים דרך מקומות אחרים, דרך הלב, דרך ה... ועכשיו, בוא נדבר רגע על מה קורה איתך בעולם, כי אני יודע שבמזרח ובמקומות שאנחנו אפילו לא דרכנו בהם, אתה היסטרי, כאילו. עוד פעם, תראה. תודה עליי, כמו שאמרתי לך, אני מופיע בסין ובכל העולם, בהמון מקומות, בטיוואן, בדרום אמריקה וזה, ואין קשר בין מה ששומעים. אם אני לא מרגיש צורך כאילו לקחת את זה עכשיו וליחצן את זה ולהגיד, תשמעו... אני מייחצן את זה, מה אכפת לך? בשביל מה אני פה? הלו, היי, אני פה, מה? לא, אני אגיד לך את האמת, זה לא רלוונטי. הרלוונטי זה שיבואו קהל להופעה, יחוו איזושהי חוויה, יחזרו עם איזשהו מטען. זה אותי מספק הכי הרבה. אז תשמע רגע, בוא נעשה דבר כזה, אתה יודע. לטובת אותם אנשים שעדיין לא נחשפו לקול שלך, לא מאמין שיש כאלה, כי אין חור שלא שמענו שיר שלך מתישהו, איפשהו, איכשהו. אבל במוצאי שבת הקרוב, אתה עושה הופעה גדולה עם שלמה בר. ידידך משכבר הימים, חבר יקר שלך, וגם איש שעשה איתך כברת דרך ארוכה. נכון, היה לנו אלבום משותף שנקרא דוד ושלמה. ואחרי זה הופעה משותפת. ומאז החיבור הזה הוא חיבור קסום. אנחנו שנינו עוצמים את העיניים בזמן השירה, ולא מסתכלים אחד על השני, ועדיין מתחילים ומסיימים את המשפטים המוזיקליים בדיוק באותו מקום. הסינכרוניזציה בינינו על הבמה היא באמת יוצאת דופן. היא היסטרית, היסטרית. תגיד את האמת, אבל אתה יודע, עכשיו... רק את האמת. בפעם הראשונה שנגיד הופעת עם שלמה בר, וזה בויקה על הטוף, ככה, בפעם הראשונה, אתה יודע. לא, לא, לא נבלת, לא אהבת אחורה. אה?
אבל תשמע, הוא באמת, אני חושב שאם מישהו ימציא את המושג שנקרא היום מוזיקת עולם, זה שלמה בר. ברור. אנחנו מאוד אוהבים היום להתהדר במושג הזה, אבל לחשוב שלפני 30 או 25 שנה, מישהו בכלל, אף אחד לא שמע על זה, וכולם זה נראה אוף מוזר ומשהו אחר. כן. ופתאום היום זה מאוד מאוד פופולרי, וכולם עושים מזה קריירות. זה עוד פעם, ההבדל בין לעשות קריירה מכותרת לבין לחיות. את מה שכן, נכון. כי ברגע שיש לך מושג, אתה אומר, אוקיי, אני עושה וורלד מיוזיק, ואז אני... אבל כשאתה שלמה בר, ואתה חי את מוזיקת העולם, ומוזיקת העולם היא בעצם המוזיקה שלך, אתה לא יודע משהו אחר, זה הקונה אותה בכל רגע נתון. זה משהו אחר, ושלמה בר, הוא חי יפה מהמוזיקה שלו, וגם הוא לא ממש מפונק על ידי התקשורת. לגמרי. אבל עדיין תלך להופעות של שלמה בר, ואתה תראה חגיגה של מאות ואלפי אנשים שרוקדים ושמחים ומכירים את השירים. ים הברדק, מה שנקרא. בדיוק, זה כאילו, אין קשר, אתה יודע, יש מה שאנחנו רואים בטלוויזיה. נכון. ויש את מה שקורה בשטח, והשטח הומה באומנים נפלאים בעיניי. תשמע, אנחנו מתענגים תוך כדי על Kiss From A Rose, מההופעה שלך, מאלבום ההופעה שלך, כי אני מת על הביצוע הזה. אני חולה על סיל, איזה זמר. זה סיל ענק. איתו אני רוצה להופיע, דוגמה, אם אתה אומר מהשאיפות שלך וכאלה. סוגר לך את הפינה, אין בעיה, אני מרים אותה. אני רוצה מופע סיל מהנוכי. יש לנו חבר משותף שהוא חבר שלו, אין בעיה. צריך לסגור את זה, נכון. מי יודע, אתה יודע. תגיד לי. שלחנו לחמנו על פני המים. עכשיו, אחרי שכולם ככה או גם ראיתם מופע של דוד אור ואתם רוצים לראות אותו עם שלמה בר במוצאי שבת, זה באור יהודה, נכון? נכון. באור יהודה בבחרת השחייה שם, משופע מאוד מאוד גדולה. מופע שכאילו אחרי המון זמן התאחדנו למען המופע הזה, ו... אז בוא נעשה דבר כזה. חגיגה גדולה ומרגשת, אני מקווה. בוא נעשה דבר כזה, אני כאילו מתפנק על חשבונך, לא אכפת לי. יש לי פה שלושה כרטיסים זוגים שאני מחזיק ביד ברגע זה. האנשים שלנו עכשיו ייקחו טלפון סלולרי ליד ויסמסו פשוט מאוד דוד אור למספר 717. סמסו, דוד אור ל-717. שלושת הראשונים שעושים את זה, לוקחים איתנו עכשיו כרטיס זוגי להופעה. אבל רק אנשים שבאמת רוצים לבוא להופעה ולהתענג על הקול של דוד אור. בסדר? ברוכים הבאים. יאללה, קדימה. סמסו, דוד אור עכשיו ל-717, ואנחנו נתפנק בינתיים על Kiss From A Rose, ושיהיה המון בהצלחה בהופעה, בכלל בחיים, בכל מה שאתה עושה. ובהצלחה, ורק טוב לכל עם ישראל. ואנשים יקרים, תעשו קצת גוגל, תראו מה הוא עושה בעולם האיש הזה, הוא צנוע, הוא צנוע. יאללה, מתוק, הכל בסדר, ברוך השם. נשיקות, ביי. נשיקות, ואהבה גדולה, ביי ביי. VIP Celebs.